שיח פרפרים, כתבה ריקי זקן. לא יודע איך קרה ואיך לומר, שמעתי את הפרפר, ולחש שהוא חופשי ומאושר, ואין גבולות במקום ממנו הוא בא. הבט, אמר הפרפר בקול קטן, דברים תמיד חולפים ומגיעים בזמן, אם לא היום, אולי מחר. זה מה שאמר הפרפר. חשבתי שחלמתי, ואולי ליום אחד קצת השתגעתי, כי לא זכור לי שפרפרים אומרים. התלבשתי, יצאתי, בדרך שרו ציפורים. לא יודע איך קרה ואיך לומר, שוב עצר לידי פרפר, לוחש בקול קטן, הוא כבר מוכר, שוב אומר שהוא חופשי ומאושר. מוכרח הייתי, אז בדקתי, שרתי שיר מוכר, והפרפר גם שר. איזה רגע נהדר, יכולתי לחשוב שמשהו לא בסדר כבר, כי מי שמע פעם פרפר שר. ואם תגיע יום אחד אל אר גבוה, תמצא שם ארסל תלוי בין שני עצים תמרים, שב שם ותנוח, ויגיע אליך הפרפר לסוח.